נשאל אותם בשיר, אבל אתם עונים בשיר. בסדר? למי היום יש יום הולדת לו לכולם. למי היום יש יום הולדת לו לכולם. אתם עונים. רק לי היום, רק לי היום יש יום הולדת. ולכבודי, ולכבודי, ולכבודי באים כולם. כל הכבוד, רק להם היום, רק להם היום, רק להם היום יש יום הולדת. ולכבודם, ולכבודם, ולכבודם באים כולם היום. באמת לכבודם באים כולם היום. יש פה סבא וסבתא, ואבא ואמא מאחרים שלא הלכה לבית ספר. איזה שיעור את מפסידה? חקלאות. אז הנה, כולם באמת באו לכבודכם ליום ההולדת שלכם. אחר כך הם הולכים לעיסוקים שלהם. עכשיו בואו נסדר את הלוח. על הלוח יש לנו רק תמונה. שבי. בסדר, יש לנו רק תמונה. בגן חובה ילדים מסדרים לבד. אז ליאם, אנחנו נתחיל עם ליאם. נחפש קודם את השם שלך. תמיד מחביאה למטה, אז הם כבר ישר מסתכלים למטה. נכון, הנה. תאמר לנו בין כמה אתה, בין...